ייי, הגיע לי החבילה מרמבולום, ארצות הברית. אז זהו, הגיעה לי החבילה. אני כל פעם אומרת, אני לא אזמין יותר מארצות הברית, אני לא אזמין עוד גומיות. אבל כל פעם בא ויוצאים עוד גומיות מדהימות. אי אפשר לקנות את הכל, זה בלתי אפשרי, כאילו, זה מטורף. מה יש, אנג'ל? anyway, הגיעה החבילה עם הגומיות המיוחדות החדשות. הזמנתי חלק מהם. כמה שעשיתי בחירה טובה. וואי, כמה חם. אז זהו, אני רוצה לפתוח את זה יחד איתכם ולראות את הגומיות החדשות. איזה כיף, איזה כיף. וגם לא היה תור נוראי בדואר, כי זה דואר שהוא נורא נורא מעצבן. אם אני אמצא איזשהו מספריים, זה יהיה מעולה. מצאתי משהו. כי עטפו את זה כל כך חזק. אני לא יודעת מאיפה לחתוך, שאני לא יערוס משהו. בואו נחתוך מפה נראה לי. ככה, בעדינות. אופה. נו, אני לא מצליחה. טוב, זהו. אורה. זה כבר הגיע ביום חמישי, אבל לא יצא לי להגיע לדואר. אז גם שישי שבת וכו' וכו'. מוכנים? מה הם שמו לי פה? זה הקבלה עם הצבעים שהזמנתי. יפה מאוד. מוכנים? נוציא הכל ואז נעבור אחד אחד או אחד אחד. ייי! אוקיי, עומת אתם תבינו. יש לנו את הטורקיז, יש איזו שרשרת שאני רוצה לעשות ואני רוצה לעשות עם הצבעים האלה או ואלה שזה פירוקים עם גוון זהב. רגע, טורקיז שחור עם גוון כסף, אומייגאד. הזמנתי גם כזה כחול, אוקיי, שני סוגי כחולים עם גוון זהב וכסף, אני לא יודעת אם אתם רואים. עכשיו, זה צבעים שאני לא יודעת אם יגיעו לישראל. קשה לי להאמין, אומייגאד, כמעט שכחתי מה הזמנתי. בורדו, מין בורדו כזה, ורוד עם זהב. יואו, איזה מדהים. עכשיו זה, אני לא הולכת לעשות עם זה אולי דמויות, זה אני רוצה לעשות עם זה תכשיטים. כל מיני שרשראות, כל מיני דברים יפים, שיראה אלגנטי, שיכול להתאים גם למבוגרים. ועכשיו את שני הצבעים, והזמנתי שתיים מהם, כי אני חושבת שהם מדהימים, מדהימים, מדהימים. ולמה שתיים? כי תמיד זה לא מספיק, כי זה מעורבב. הזמנתי שניים, הם מדהימים, הם פשוט עוצרי נשימה. צבעי פסטל. אוי מייגאד! אני מתרגשת, וואו. עכשיו תבינו שהיה עוד מלא מה להזמין, היה לי כל כך קשה לבחור. כאילו היה מלא גוונים ירוק ומלא גוונים אדום, והיה מזהב והיה מכסף, והיה... יש עוד איזה סוג שלא הזמנתי שהם שני צבעים גם, נגיד כחול עם עוד כחול בעיר, היה שם כל מיני. יואו, איך הם יפים, הפסטלים האלה, הם פשוט מדהימים. אפשר לעשות איתם דברים, כאילו אין סוף לדברים, באמת. זה מתאים גם קצת ליותר לצמידים, אבל גם לפעמים אני רוצה לעשות איזה דמות או עם משהו עם צבע כזה עדין או משהו, לפעמים חסר, זה לא לעשות דמויות שלמות כי זה ייגמר מאוד מהר. זהו, הלוואי שזה יגיע לארץ, אני מאוד מקווה שדווקא שהפכות הצבעים האלה, הפסטלים יגיעו לארץ, כי הם ממש ממש יפים. בואו נפתח אותם. מעניין, את האמת, אני רגע רוצה לראות, ככה בשליף מהיר, אם הם עדיין שם, באתר. אני יודעת שאתם לא יכולים לראות, אבל אני בודקת את זה בשבילכם. מה קורה שם? מהר, מהר, מהר. יש עדיין את זה, יש להם חום חדש שלא הזמנתי אמנם. יש עדיין את זה, אני רואה מהר, מהר אני אראה. יש את הצבעים הזוהרים, אני פחות מתלהבת מהם. יש זהב חדש, גולד, וואו, ממש גולד. אני חושבת שראיתי את זה באיזה סדנה בעצם. יש עוד אחד כזה מעניין. אני רגע יורדת למטה. יש פעמיים זהב, לא הבנתי את זה. יש כמה צבעים שנורא לא ברורים לי באתר. אוקיי, אנחנו הזמנו את זה.
הגיע להם צהוב וכתום חדש, או הגיעו צבעים חדשים, הגיעו עוד צבעים בנוסף לצבעים האלה, אני רואה, וואו, הגיעו מין ורוד עם זהב, עדין, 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 כן, הם הוסיפו כמה צבעים, אני רואה שהם הוסיפו, תיכנסו, תיכנסו לאתר, וואי, הם הוסיפו כמה צבעים שלא... Oh my God! הם הוסיפו מלא צבעים חדשים! Oh my God! נו, הנה, אני כבר עושה עוד הזמנה. לא, אני חייבת להראות לכם. אני אראה לכם בסוף, בסדר? וואו, הגיעו כאילו שחור ולבן, אבל לא כזה שחור לבן, שחור לבן. כאילו, עיגול לבן ומעל זה שחור וחום, ולבן ושקוף ו... יואו. בוא נגיע עוד מלא צבעים חדשים. איזה מטורף. יואו, זה פשוט, אין איזה... וואי, וגם זה יפה. אני אראה לכם אחר כך מבטיחה. איזה צבע מדהים. טוב, אני נראה לי עושה עוד הזמנה. סתם, אסור לי לעשות עכשיו עוד הזמנה. אבל זה ממש מגרה לעשות עוד הזמנה. טוב, אני אראה לכם את זה עוד מעט. בינתיים בוא נתרגש ממה שכבר הגיע. בוא נתחיל מהצבעים האלה. יואו, אני לא מאמינה כמה צבעים הגיעו. נפתח, נוציא איזה כמות קטנה, נזיז. יפה, בואו נראה את המתיחה שלהם. מתיחה כיפית, קופצנית מאוד, רגילה, יפה מאוד. בואו נראה רגע, אני רוצה להראות לכם את הסגול הרגיל לעומת זה. אתם רואים? יש הבדל. אבל זה הכל, זה הירוקים והכחולים והטורקיזים והוורודים, יש כאן שני צבעי ורוד, נורא קשה לראות את זה, אבל ממש ממש יפים הצבעים האלה. אפשר לעשות איתם, נגיד אנחנו רוצים לעשות סוכריות או משהו עדין, אז זה ממש ממש יפה. אני עוד אחשוב מה לעשות עם זה לעומק. יפה מאוד. עכשיו בואו נלך על השחור הזה. מקווה שזה סוג מתיחה טובה. אתם רואים את זה? מבפנים שחור, בפנים אפור זוהר, כסף, וזה יכול להיות ממש יפה לעיצוב צמידים. ממש, אפילו רק עם זה לעשות משהו, זה נותן אפקט יפה. איזה יופי. יש לזה מתיחה בסדר. לא המון, אבל זה גם לא נקרא. זה חזק. זה מאוד חזק, וואו. זה גומי חדש, תחושה חדשה מאוד. כאילו, הוא לא נמתח הרבה, זה המתיחה שלו, אבל בדרך כלל בלא טובים, זה היה כבר נקרע, ואני עושה חזק מאוד. אבל שימו לב שאני חוזרת, הוא חוזר בדיוק לאותו גודל. ברגילים, אם אני אמתח, הם לא יחזרו לאותו גודל. אוקיי? הם לא יחזרו ביותר גודל. אלה ממש, זה גומי חזק כזה שחוזר. מגניב לאללה. מקסים. תראו בקרוב. ממש אהבתי. אני רוצה לעשות מזה איזה משהו, איזה צמיד עם תכשיט. אני רוצה לעצב לזה עם מתכות ממש, לעשות משהו קצת, מה לכם, שגם מבוגרים יוכלו ללכת. אלה גם צבעים שאפשר לעשות איתם הרכב מאוד מיוחד עם כל הצבעים. זה מדהים. וואי, איזה צבעים הגיעו, אני לא מאמינה. אני מזמינה ואז יוצאים עוד מדהימים. זה עם זהב וורוד כזה. עכשיו, בבחינת הזהב והוורוד יש המון, המון גוונים. זה מאוד קשה לדעת מה להזמין. זה זה זה, שוב בואו נראה את המתיחה. אותו רעיון. אותו רעיון, איזה יפה, איזה עדין. באמת שאני לא יודעת כמה אפשר, רואים במצלמה עם את, את האפקט. מאוד יפה, מה אתם רואים?
עם הזהב. יש לי המון מתכות, אני צריכה לראות אם יש לי מה שאני רוצה להראות לכם את הרעיון. יש לי כמה רעיונות מאוד מיוחדים, מאוד מקוריים. זה מאוד ארוך צריך להיות. אפשר גם לעשות מזה שעון, אבל לא רגיל. יש לי משהו במוח מתחולל לו. זה עם הכסף. יש כסף וזהב. יאו, הם יפים. זהו, אני ממש ממש מרוצה. פשוט מדהים. זהו חברים, אני אראה לכם קצת את האתר. אני פשוט חושבת. אני אראה לכם שנייה את האתר. אוקיי. אני לא יודעת כמה אתם יכולים לראות, כמובן נכנסים, נעלה למעלה, למעלה, למעלה. נכנסים לרנבולום. לוחצים על זה. אוקיי. יורדים למטה. פה אפשר ממש לעשות יותר בהפרדה. אבל יורדים למטה, יש לנו הכל. זה הצבע שהזמנתי, זה. אוקיי. זה החום החדש. יש פה כל מיני ערבובים, זה הרגילים. זה ג'לי סגול. סליחה, זה ג'לי סגול או סגול חדש, אני לא סגורה. זה הזהב, זה הזוהרים בחושך. זה גם. אני אראה לכם מה הכוונה, מין גומיות כאלה בערבוב כזה. לא יודעת אם אתם יכולים לראות, שכאילו מלוכלכים כאלה. אוקיי? איפה זה? אוקיי. ג'לי מעורבב, אדום, הג'לי כבר אנחנו מכירים, יש בארץ. פה זהו, לא הבנתי מה זה. אני רוצה, מה ההבדל בין זה לעליון? זה גם זהב. לא יודעת מה ההבדל. מעניין. טוב. זה מין צבעים מטליים כאלה, אני חושבת שאנחנו מכירים אותם, או שזה טיפה שונה, הם כל פעם משכללים גם, לפעמים אותם צבעים. אוקיי, פה זה החדשים. הנה דברים ממה שהזמנתי, כמו דומה, לא יודעת אם זה כבר, לא. זה רק זה מזהב. אתם רואים, אני הזמנתי את הכסף. יש חקי שלא לא היה קודם. שהוא חקה כזה, שזה אפור עם זהב, קשה לראות. אוקיי, זה חדש. יש כתום, יש זהב עם זהב. זה הצבע החדש שהתלהבתי. הוורוד עם הזהב. זה יפה הוא. אחד מהאדומים האלה, אני חושבת שאני הזמנתי את זה. יש צהוב עם זהב, לבן עם זהב. זה הזמנתי, זה הזמנתי. יש את הוורוד הזה. פה יש גם משהו גוון. בואו נראה אותו רגע. זה פשוט מטלי כזה. זה כחול מטלי עדין. נצנצי. פה יש גוונים יפים שגם מהם הזמנתי. וזה השחור שהזמנתי. זה החדש. הריבוע הזה לגמרי חדש. צריך כל הזמן להתעדכן. תראו איזה קטע. יואו, איזה מגניב זה. יפה, שחור, החום. חום עם לבן. מעניין. הם אפילו לא הספיקו לעשות דוגמאות. בדרך כלל הם עושים דוגמאות. זה צבע מאוד יפה. זה כתום עם ורוד. לא יודעת אם זה חדש או ישן, או... זה למשל דוגמה, תראו איזה יופי, זה יוצא על הצמיד, איזה אפקט, מקסים. זה היה כבר, אני פשוט שכחתי להזמין אותו והתעצבנתי. אמרתי, פספסתי אחד שמאוד מאוד רציתי. אמרתי, אני לא אזמין אותו בנפרד, אני אעשה מקסימום עוד נגלה בעתיד. זהו, יש את הכחול הזה.
אין, יש צבעים מגניבים, פשוט כל הזמן זה משתכלל, זה פשוט ממש ממש מגניב. בוא נראה את זה, זה נראה לי לבן עם שקוף, כן, קשה לראות, בוא נראה, כן, זה לבן עם שקוף, פשוט נורא נורא קשה לראות, זה נחמד. זהו, מלא חדש. זהו חברים, טוב, אז מקווה שאהבתם את הפתיחת קופסה הזאת, ככה אני קוראת לזה, או חבילה. זהו, מייק KMT. אני מקווה שהשבוע אני אעלה יותר סרטונים מהתכנון, ושיהיה לכם שבוע אחרון לחופש, אז תהנו ממנו, קחו אותו באיזי, לא לעשות שטויות. ביי.